אוקיי, אז מה שעשינו בשבוע שעבר, היה לקחת את המודל של אוטומט סופי דטרמיניסטי שראינו בתחילת הקורס, ולהרחיב אותו עד שקיבלנו את המודל של אוטומט סופי אי דטרמיניסטי עם מסי אפסילון, וזה היה, זו הייתה חוויה די קשה, זה היה המון דלטות, דלטה גג, וכל מיני הוכחות פורמליות ארוכות. היום לא הולך להיות שום דבר מזה, היום אני הולך ללכת לקיצוניות השנייה, של לנפנף בידיים על רוב ההוכחות, ואני מניח שאתם תהיו בעדי שנעשה את הדבר הזה, כי כבר ראיתם מה קורה כשאנחנו עושים הוכחות פורמליות עד הסוף, אין לנו זמן לזה, אין לנו כוח לזה, ואתם כבר אמורים לדעת לעשות את זה בשלב הזה. יופי, כאילו, כל המטרה שלי בלהגדיר אוטומט אי-דטרמיניסטי מסעי אפסילון הייתה שמעכשיו אני אוכל לעשות דברים מסוימים הרבה יותר בקלות, ואני מקווה שהיום נראה את הקלות הזאת, וגם נבין לאן אני בכלל חותר עם כל האוטומטים האלו. ראשית כל, בואו רק נזכר מה זה אוטומט אי-דטרמיניסטי מסעי אפסילון. בעצם האי-דטרמיניזם זה דבר אחד והמסעי אפסילון זה דבר אחר. האי-דטרמיניזם אומר שהטווח שלנו הוא קבוצה של מצבים, כלומר אני יכול בהינתן קלט ומצב ללכת לכמה מצבים שונים אפשריים או לא ללכת לאף אחד מהם, ואז אני נתקע ולעולם לא יקבל. והמסעי אפסילון אומר שכאילו הרחבנו את האלף-בית שלנו על ידי סימבול נוסף, וכבר הדגשתי לכם לא לחשוב על הסימבול הזה בתור המילה הריקה, אלא בתור משהו אחר, שיכול להיות גם פרח או פיל או whatever. והסימבול הנוסף הזה מאפשר לאוטומט לעבור ממצב למצב מבלי לקרוא אות מהקלט, ולכן זה באוטומטית חייב להיות גם אי-דטרמיניסטי, כי הוא יכול בכל שלב להחליט האם אני רוצה לעשות את מסע האפסילון או שאני רוצה לקרוא עוד אות מהקלט. ושני הדברים האלה ביחד פשוט מאפשרים לנו ליצור אוטומטים שיותר קלים לתיאור, ויותר קל אינטואיטיבית להבין למה הם עובדים, אבל הם לא חזקים יותר מהמודל הדטרמיניסטי. הראינו שאפשר לעשות שני דברים. אוטומטים מסעי אפסילון, אפשר לסלק את כל מסעי האפסילון, פשוט על ידי כך שמוסיפים עוד קשתות, ואולי גם הופכים את המצב ההתחלתי למקבל אם צריך. זה היה אחד, לא הוכחתי את זה עד הסוף. הדבר השני, בהינתן אוטומט אי-דטרמיניסטי בלי מסעי אפסילון, אפשר לבנות מה שנקרא אוטומט חזקה, שהוא דטרמיניסטי, והאוטומט הזה במובן מסוים מסמלץ את כל הריצות האפשריות של האוטומט האי-דטרמיניסטי, עונה כמוהו, ולכן בעצם כל מה שאפשר לעשות עם אוטומט כזה, אפשר לעשות עם אוטומט דטרמיניסטי רגיל, או בלשון של השיעורים הקודמים, אם שפה מתקבלת על ידי המודל הזה, היא רגולרית. ואם יש לי שפה רגולרית, אז בוודאי קיים לאוטומט במודל הזה שמקבל אותה. יופי. זה אומר שאני יכול להשתמש במודל הזה כדי א', להוכיח על עוד מודלים שהם שקולים למודל הדטרמיניסטי, וב', להוכיח תכונות סגור נוספות של שפות רגולריות. ומזה אני הולך להתחיל. הערה טכנית אחת, בשיעור שעבר, כשאני הגדרתי פורמלית איך עובד אוטומט עם מסעי אפסילון, אני הגדרתי מה שנקרא סגור אפסילון, אבל הגדרתי אותו רק למצבים ולא לקבוצות של מצבים. ההגדרה לקבוצות של מצבים היא טבעית, פשוט לוקחים את, כלומר, סגור אפסילון של מצב זה כל מה שאפשר להגיע אליו מהמצב הזה על ידי סדרה של מסעי אפסילון. סגור אפסילון של קבוצה של מצבים זה כל מה שאפשר להגיע אליו מקבוצת המצבים הזו, כלומר אם מתחילים מאחד מהאיברים בה, על ידי סדרה של מסעי אפסילון, פורמלית שולחים את האיחוד של כל סגור האפסילונים של האיברים של הקבוצה. למה היה צריך את זה ואני שכחתי לכתוב את זה? כי כשאני מגדיר את פונקציית המעברים, סגור האפסילון פה מופעל על קבוצה ולא על איבר בודד. אז זו נקודה טכנית לא קריטית, אבל צריך לכתוב את הדברים האלה במפורש. יופי. כן. אנחנו לא זקוקים לדלטה גגיים עבור אוטומטים עם מסעי אפסילון, ולכן אני לא מגדיר את זה. אתה יכול להגדיר את זה אם אתה רוצה, אבל זה לא תורם לנו כלום. אנחנו מעדיפים בקורס הזה, עד כמה שזה לא נראה כך, להימנע מפורמליזם מיותר. אוקיי, בסדר. אז זה הפורמליזם של אוטומטים מסעי אפסילון, ועכשיו אנחנו הולכים ללכת ולכתוב דברים בצורה קצת יותר מנופנפת בידיים. בפרט אני אתחיל עם הוכחות מנופנפות לחלוטין, לכך ששני מודלים נוספים שקולים למודל שיש לנו עכשיו. לא הולכות להיות הרחבות דרסטיות, אבל אני הולך לענות בעצם על שאלה אחת שכבר נשאלה קודם. למה יש לנו רק מצב התחלתי אחד?
הרי יכולים להיות לנו כמה מצבים מקבלים, אז למה להגביל את המצבים ההתחלתיים להיות רק מצב אחד? אז התשובה היא שאפשר, אפשר להגדיר מודל של אוטומט, שיהיה דטרמיניסטי, מסייבסון, whatever, שיש לו גם כמה מצבים התחלתיים, אבל זה יהיה שקול למודל שיש בו רק מצב התחלתי אחד, אז בואו נקרא לזה הבחנה, כי זה אפילו לא משפט. אז מודל של אוטומט עם מספר מצבים התחלתיים שקול למודלים שכבר ראינו. אני לא הולך להוכיח את זה, אני הולך לכתוב הוכחה במרכאות, שפשוט אני אסביר, אפילו בלי לכתוב את זה פורמלית, מה הבנייה שצריך לעשות. אז נניח שיש לי איזשהו אוטומט A, שכאילו מה שמאפיין אותו בחיים זה שיש בו כמה מצבים התחלתיים שונים. בואו נקרא להם, לא יודע, Q01, Q02, Q03, וכולם מצבים התחלתיים, כלומר בא להם איזה חץ מבחוץ לכאורה. אוקיי. ואני רוצה להגיד שאני יכול לבנות אוטומט שקול לאוטומט הזה וללא מספר מצבים התחלתיים, רק מצב התחלתי אחד. מה אני עושה? תנו ניחוש אחד. אבל מסעי אפסילון מאיפה לאיפה? אז אני הולך לבנות עכשיו איזשהו אוטומט A tag, שהרעיון שלו היא שהוא יהיה זהה ל-A, כלומר מה שיש בתוך הבלוב הזה זה אותו בלוב, יהיו בו גם את המצבים ההתחלתיים האלה, Q01, Q02, Q03, ההבדל הוא שהם כבר לא יוגדרו בתור מצבים התחלתיים. אז צריך שיהיה מצב התחלתי כלשהו, אז אני הולך להוסיף מצב חדש, למצב הזה שקרה Q0, הוא יהיה המצב ההתחלתי היחיד שלי, כמו שקורה באוטומט רגיל, ומה יצא ממנו? יצאו ממנו מסעי אפסילון לכל המצבים ההתחלתיים. כאילו אין פה חוכמה גדולה. אני לא הולך אפילו להרחיב על זה, עוד מעט אנחנו נראה משהו מאוד דומה לזה, בהוכחה שנעשה קצת יותר פורמלי. אוקיי, אז זה עונה לשאלה שכבר שאלו פה. על למה רק מצב התחלתי יחיד. אבל עכשיו אנחנו מגיעים לצד השני של המטבע. כלומר, המטבע כאן היא על למה שיהיה לנו מצב התחלתי יחיד, אם יש מספר כלשהו של מצבים מקבלים, אז השאלה השנייה שאפשר לשאול לי, למה אנחנו צריכים כמה מצבים מקבלים אם יש רק מצב התחלתי יחיד, ואנחנו בסדר עם זה. אולי היינו יכולים להסתפק רק במצב מקבל יחיד? אז התשובה היא שאפשר, בתנאי שהמודל שלנו הוא אי-דטרמיניסטי עם מסעי אפסילון. כן, אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת. אם יש לנו אוטומט סופי דטרמיניסטי, לא נוכל לקבל כל שפה רגולרית אם אנחנו מגבילים את עצמנו למצב מקבל יחיד. פשוט לא נוכל. קל אפילו למצוא דוגמאות נגדיות לזה. אבל אם יש את המודל האי-דטרמיניסטי, אז אני יכול גם להגיד, על הדרך אני אניח שיש רק מצב מקבל יחיד, אפילו אני אניח יותר מזה. לא רק שהוא מקבל ושהוא יחיד, אלא גם אין קשתות שיוצאות ממנו בכלל. כלומר, כשמגיעים אליו, או שעוצרים ומסיימים את החישוב, או ש... המילה לא נגמרה, ואז אנחנו פשוט נתקעים. אז הנה עוד הבחנה. מודל של אוטומט עם מצב מקבל, אני אפילו אחדד שזה אי-דטרמיניסטי. אי-דטרמיניסטי עם מסעי אפסילון, עם מצב מקבל יחיד ללא קשתות יוצאות שקול למודלים שכבר ראינו. אוקיי, אז כאן ההוכחה שאני הולך לתת הולכת להיות לכיוון השני. אני אקח איזשהו אוטומט כללי עם מסעי אפסילון בלה בלה בלה, ואני אראה שאני יכול לבנות אוטומט מהמודל החדש הזה, שהוא לכאורה יותר מוגבל, שמקבל את אותה השפה בדיוק. אז בואו נעשה את זה.
שוב פעם, זה תהיה הוכחה במרכאות, אין כאן שום פורמליזם, וההוכחה היא כזאת. הנה לכם עוד פעם, אוטומט תמים רגיל, זה יהיה A, לא A tag, ומה שמאפיין אותו זה שיכולים להיות לו כמה מצבים מקבלים. והמצבים מקבלים האלה יכולות גם לצאת מהם קשתות, אני לא מונע את זה. אז יהיה לי, לא יודע, QF1 אני אקרא להם, QF2, QF3. מצבים מקבלים בדרך כלל מסוגמנים בכזה עיגול כפול, אז בואו נעשה את זה. הופה, הופה, והופה, יופי. אני הולך להמיר את הדבר הזה באוטומט, שיש לו רק מצב מקבל יחיד, אני אקרא לו A tag. המבנה שלו, כלומר, קבוצת המצבים שלו תהיה אותה קבוצה. יהיו בו גם את המצבים הסופיים האלו. המקבלים QF1, QF2 ו-QF3, אבל אם תשימו לב, הורדתי מהם את העיגול הכפול. אני כבר לא קורא להם מצבים מקבלים. יהיה לי רק מצב מקבל אחד ויחיד שיהיה מצב חדש. אני קורא לו QF, וכמו שאני מבטיח, אין קשתות שיוצאות ממנו. אז מה כן צריך להיות? צריכות להיות קשתות שנכנסות אליו. איזה? מכל מצב מקבל באוטומט המקורי, אני אעשה מסע אפסילון אליו. ואז הסיטואציה היא כזאת, כאילו רוצים להראות שזה מקבל בדיוק את אותה השפה, אז קחו מילה שמסיימת את דרכה באחד מהמצבים הללו, הופ, אפשר להעריך את החישוב עליה בעוד צעד אחד שבו היא קופצת ל-QF הזה. ואם יש מילה שהתקבלה על ידי האוטומט הזה, אז זה אומר שהאוטומט קרא אותה, ובסוף הגיע לכאן, זה אומר ששנייה לפני כן הוא עשה מסע אפסילון מאחד מהצעדים הללו, מכיוון שהוא עושה כאן מסע אפסילון, הוא לא קרא אודות, ולכן הוא סיים לקרוא את המילה כבר כשהוא הגיע למצבים האלו, ולכן באותה מידה הייתה מתקבלת באוטומט המקורי. כאמור, זה נפנופי ידיים. עכשיו תשאלו, למה אנחנו בכלל רוצים לעבוד עם מודל מוזר כזה, רק מצב אחד? אז התשובה היא, שתכף נראה בבניות שאני אציג, יהיה לי קצת יותר קל לכתוב דברים פורמליים במודל הזה. חוץ מזה שזה אימון טוב, לראות כמה אני יכול להזיז ולשנות את ההגדרה של אוטומט, ועדיין לקבל בדיוק אותו הדבר. כן, ההגדרות היא לא עד כדי כך קשיחה. המהות של אוטומט סופי דטרמיניסטי זה מה שאמרתי בשיעור הראשון, זיכרון חסום. כל היתר הרבה פחות חשוב. אפילו הגדלתי לומר, הקטע הזה של לקרוא את האותיות אחת אחת הוא לא חשוב. אפשר גם ללכת ימינה שמאלה על הקלט, ועדיין זה לא יגדיל את הכוח שלנו, עדיין נקבל הכספות רגולריות. אבל את זה אנחנו לא יכולים לראות בקורס. אוקיי. שאלות עד כאן. יופי. אז עכשיו אני רוצה להשתמש באוטומט עם מסעי אפסילון שלנו כדי להוכיח כמה תכונות סגור. אז בואו נכתוב במפורש איזה. נוכיח כעת את תכונות הסגור הבאות. אז אחד. איחוד, L1 איחוד L2, 2 שרשור L1 שרשור L2, ו3 סגור קלייני, שזה L1 כוכב, או L כוכב, איך שאתם מעדיפים לכתוב. כלומר, אני רוצה להראות שאם L1, L2, אלה לנו כולן רגולריות, גם האיחוד שלהם רגולרי, גם השרשור שלהם רגולרי, וגם הסגור קלייני שלהם רגולרי. רגע אחד, מה הולך פה? לא עשינו את זה כבר? אין לכם דז'ה וו? מה עשינו מפה? עשינו כבר איחוד. איך עשינו איחוד? השתמשנו, מה שעשינו, הוכחנו ש... משלים ושחיתוך הם תכונות סגור, הסקנו מזה שאיחוד הוא תכונת סגור. אפשר גם להסיק מזה בדיוק איך הבנייה נראית. הבנייה הייתה של מה שקראתי לו אוטומט מכפלה. זה נכון. אז למה אני עושה את זה שוב? כי אני רוצה להראות לך בנייה אחרת שמתבססת על אוטומטים אי-דטרמיניסטיים. אז הבנייה הייתה, בואו ניקח שני אוטומטים דטרמיניסטיים ונבנה אוטומט דטרמיניסטי חדש שמקבל את השפה של האיחוד. שמה מספר המצבים באוטומט הדטרמיניסטי שקיבלנו, מה הוא היה? ביחס לאוטומטים שהתחלנו מהם? הוא היה מכפלה שלהם. כלומר, אם היו כאן 100 מצבים וכאן היו 100 מצבים, אז קיבלנו סך הכל אוטומטים כמה מצבים? 10,000, זה הרבה. עכשיו, מה אם אני אגיד לכם שאם אני מוכן לעשות אי-דטרמיניזם, אז אני אקבל רק סכום של מספר המצבים?
הדברים האלה נשמעים אולי לא מעניינים, כי בכל מקרה אני מקבל שפה רגולרית, אבל דווקא כשמדברים על הפרקטיקה, הדברים הללו הם די רלוונטיים. זה אחד מהיתרונות של אי-דטרמיניזם, אנחנו מקבלים אוטומטים יותר קטנים. אז מעניין לראות את הבנייה עבור איחוד, למרות שכבר ראינו בנייה אחרת עבור איחוד. וכמובן, עבור שרשור וסגור קלייני, פשוט לא ראינו בניות שמערבות אוטומטים דטרמיניסטים, כי זה יוצא לנו מסובך מדי. אז בואו תגידו לי איך עושים את זה. אז ראשית כל, אוקיי, אז זה הוכחה. אז נתחיל מאיחוד. אז נניח ש-L1 על 2 רגולריות, כלומר, קיימים אוטומטים. עכשיו אני הולך להשתמש במה שתיארתי לפני שנייה, אוטומטים עם מצב מקבל יחיד ללא קשתות יוצאות, נקרא להם A1 ו-A2, ובואו נכתוב במפורש. המצבים זה Q1, סיגמה, דלתא 1, לא, סליחה, דלתא זה אחר כך, כאן יהיה Q0-1, המצב ההתחלתי, כאן לי בפשר רק מצב ההתחלתי 1, דלתא 1 ו-F1, וכאן יהיה לנו Q2, סיגמה, Q0-2, דלתא 2 ו-F2, כך ש... השפה של A1 היא L1, והשפה של A2 היא L2. אנחנו רוצים לבנות עכשיו אוטומט עבור האיחוד. אז סיטואציה כזאת היא נוח אולי לצייר כדי להבין מה קורה בה. בואו נצייר את שני האוטומטים האלו. זה יהיה A1, זה יהיה A2. מה שאני יודע עליהם, יש להם מצב התחלתי אחד ומצב מקבל אחד, שאין ממנו קשתות יוצאות, בואו נצייר אותם. אז זה Q01, זה Q02. כן, אני התבלבלתי פה, בעצם לא רוצה לכתוב F1 ו-F2, למרות שטכנית זה נכון, אני כבר רוצה לכתוב במפורש את השמות של המצבים המקבלים. Q01 ו-Q02. יופי. אז כאן יש לי Q01 וכאן יש לי Q02, הם מצבים מקבלים, בואו נקיף אותם בעוד עיגול כזה. ועכשיו אינטואיטיבית, מה אני רוצה לעשות כדי לקבל משני החבר'ה האלו אוטומט עבור האיחוד? אז האינטואיציה היא ש... ראשית כל, מסע אפסילון מאיפה? מהמצבים המקבלים, אנחנו הולכים להוסיף מצב מקבל חדש, נקרא לו QF. וכל, יהיה לי חץ מפה וחץ מפה עם אפסילון, שזה די דומה לבנייה שעשיתי לפני רגע של מצב מקבל יחיד, ואלה יפסיקו להיות מצבים מקבלים, אבל לא חסר לי משהו? כאילו, אם אני שומר את המצב כמו שהוא עכשיו, אז בעצם, כאילו, יש לי אוטומט שיש לו שני מצבים התחלתיים. האמת שראינו לפני שנייה שאין עם זה בעיה, אבל אני רוצה לשמור את זה עם מצב התחלתי יחיד, אז מה אני עושה? לבריאות. אני עושה בדיוק את מה שעשיתי לפני רגע. מוסיף מצב מקבל חדש, ועושה מסעי אפסילון ממנו, אל המצבים ההתחלתיים של האוטומטים הללו. מה? מצב התחלתי חדש. הוא יהיה התחלתי, סימון הזה מלמד אותנו שהוא התחלתי. אוקיי. אז זו הבנייה שאני עושה בנפנוף ידיים, אבל אני הפעם כן רוצה לכתוב אותה באופן קצת יותר פורמלי, אני לא הוכיח שהיא נכונה, תשכחו מזה, אבל אני כן הולך לכתוב אותה באופן קצת יותר פורמלי, אז נבנה אוטומט שאני קורא לו A, ומה תהיה קבוצת המצבים שלו? יפה, אז אתם אומרים שתהיה Q1 איחוד עם Q2 איחוד, אם אני רוצה את שני המצבים החדשים האלה לכתוב, אני אקרא להם Q0 ו-QF, ואתם צודקים, אבל צריך איזושהי הנחה נוספת פה. מה יכול להשתבש? זה כבר כל כך טכני פורמליסטי שאתם יכולים להשתגע, כן? אבל מה הבעיה שיכולה לצוץ כאן? לא קבוצה ריקה, אבל טוב ש... כאילו רעיון נחמד. לא, הבעיה היא הרבה יותר מטופשת מזה. כן. אם מסיבה לא ברורה כלשהי, Q1
Q1 ו-Q2 חולקות איברים, יש בהם את אותם האיברים, אז אפילו איבר משותף אחד, אז האיחוד ביניהם כבר לא ייתן לנו את ההפרדה הברורה הזאת, אלא המצבים יתחילו להתערבב. זו סיטואציה מאוד מוזרה, כי כשאנחנו חושבים על אוטומטים שונים, אנחנו אומרים, כן, ברור שקבוצות המצבים שלהם שונות ולא קשורות. אבל אם קבוצה של מצבים זה סתם שמות, Q0, Q1, Q2, אז כן תהיה כאן איזושהי בעיה. אז אני פשוט הולך לשים כאן איזושהי נקודה או פלוס או whatever שבא לתאר איחוד זר. מה זה אומר איחוד זר? איחוד זר זה הדרך של המתמטיקאים להגיד, הקבוצות האלה שונות, והן לא שונות, אוקיי, אני אעשה איזושהי מניפולציה לשמות של האיברים שם כדי שיהיו שונות, וואלה, עזבו אותי מהשטויות האלה. כן? אפשר לכפול את זה ב-1.2 קרטזי, דברים כאלה, יש שאתם ראיתם בלוגיקה לדעתי שיטות לעשות את זה, אני לא נכנס לזה אפילו, כן. תניח שנייה שזה אותן קבוצות. אותן קבוצות בדיוק, אתה תקבל כאן, בעצם כל החלק הזה יתמזג, והחצים שיש פה והחצים הפנימיים שיש פה יתערבבו ביחד. תקבל אוטומט שמתנהג בצורה שונה לגמרי. תרגיל טוב לבית להבין, כבר לכתוב מקרה שבו אם הם לא זרות הכל מתחרבש. זה לא קשה. טוב, בסדר, אז יש לנו את הדבר הזה. חוץ מזה, מה עוד, איזה עוד רכיבים? הסיגמה זה אותו הסיגמה, המצב ההתחלתי זה ה-QFS החדש שלנו, פונקציית המעברים דלתא, תכף נגיד מה היא, והמצב המקבל היחיד שלנו הולך להיות ה-QF הזה. יופי, אז עכשיו רק נשאר להגיד מהי פונקציית המעברים דלתא. אז בואו נכתוב אותה במפורש. דלתא, צריך לזכור, צריך להגדיר אותה עבור בעצם ארבעה דברים שונים. המצב ההתחלתי החדש, המצב המקבל, שעבורו היא פשוט לא תוגדר כי אין מכאן קשתות יוצאות, וגם כל האיברים פה וכל האיברים פה. אז בואו אני אתחיל מלהגדיר אותה עבור דלתא, עבור Q0. אז דלתא של Q0 פסיק אפסילון, זה הולך להיות שווה ל... הקבוצה Q0-1 ו-Q0-2. מי שהתחיל להגיד סגור, אין לסגור משמעות פה, כי אני לא מגדיר פה את דלתא גג, אני ממש בוחר איך אני רוצה להגדיר את דלתא. עכשיו, כמובן צריך להגיד גם איך זה מוגדר לכל עוד קלט אחרת, אבל המוסכמה שלנו תמיד שכותבים אוטומטים, זה שאם אני לא מגדיר את דלתא עבור משהו, אני פשוט מגדיר את הפלט להיות הקבוצה הריקה. כי אחרת אני צריך לכתוב כל כך הרבה וזה יהיה כל כך תרחני שבשביל מה. יופי, עכשיו. לכל סיגמה ששייך לסיגמה גדול איחוד עם הסימן אפסילון הזה, נגדיר ככה. לכל מצב של האוטומט הזה, למעט המצב הסופי QF, אז בואו נכתוב, לכל Q ששונה מ-Q1F, אני אפילו... כך ש-Q שייך ל-Q1, אני הולך להגדיר דלתא Q פסיק סיגמה. אני רוצה שהוא יהיה שווה ל... למה? אני רוצה שזה יתנהג כמו שמתנהג כל חץ רגיל בתוך האוטומט הזה. אני מעתיק את ההתנהגות של האוטומט מספר 1. זה הכל. לא משנה שום דבר מעבר לכך. באותו אופן, לכל Q ששונה מ-QF2, כאשר Q שייך ל-Q2, אני מעתיק את ההתנהגות של אוטומט מספר 2. אז זה שווה לדלתא 2, גם כן Q סיגמה. המקרים החריגים היחידים לכלל הזה הם שני המצבים המקבלים, שעבורם אני כן הוספתי חצים חדשים ולא רק העתקתי את מה שקיים. אז בואו נכתוב את זה במפורש. דלתא של QF1 אפסילון שווה לדלתא של QF2 אפסילון שווה ל... לקבוצה שהאיבר היחיד שלה זה QF. אז בואו נעשה איזשהו סקירה זריזה של מה הולך פה. שני החצים האלו, איפה הם מופיעים? למעלה, חץ אחד, חץ שני. דברים שנמצאים בתוך זה, איפה זה מופיע? בשורה הזו. דברים שמתרחשים בתוך האוטומט הזה, איפה הם? בשורה הזאת. החץ הזה והחץ הזה, איפה הם מופיעים? חץ אחד, חץ שתיים. זה הכל.
אז למעשה כאן זה כתיב אפילו אפשר להגיד פורמלי של מה שהולך כאן, אבל אני מעדיף בכל זאת להראות לכם את זה במפורש. כן, שאלה. אז שאלת האם ייתכן שיהיה חץ שיוצא מ-QF1 או 2? התשובה היא שלא, כי אני מניח במפורש שלא, כתבתי כאן, קיימים אוטומטיים, מצב מקבל יחיד ללא קשתות יוצאות. זה המודל שעבדתי עליו, עבדתי עליו קודם, בדיוק בשביל למנוע את הסיטואציה הזו. אגב, זה גם במקרה הזה זה לא יהיה בעייתי, אבל ההוכחה האקטיב תהיה קצת יותר מסובך, ואני לא רוצה לעשות את זה. אתם יודעים, כאן אני כאילו דורס את הערך של מה קורה כשאני נמצא ב-QF1 וקורא אפסילון. אחרת אני צריך להגיד, נאחד את זה עם הערך הקודם, זה היה כתיב יותר מסובך ובשביל מה. אוקיי, יפה. כן. לגבי זה, כן. לא, זה טוב מאוד שאת אומרת את הדבר הזה. צריך, שוב פעם, זה החלק הכי מבלבל. אני יכול, אם הייתי בוחר לכתוב שם פיל, כמו שאמרתי, במקום הסימן אפסילון, זה מה שהיה כתוב כאן. כאן לא כתובה המילה הריקה. כאן כתוב הסימבול אפסילון שבא לתאר את מה שנקרא מעברי אפסילון, ואולי עדיף שהוא קורא למעברי טאו, מעברי אומגה, whatever. זה לא מילה ריקה. איך אני יכול להבין שזה לא מילה ריקה? על ידי ההגדרה הפורמלית של דלתא. תסתכלי על הלוח שם, תראי שדלתא, עבור הסוג של אוטומטים שיש לו כאן, מוגדר עבור אותיות של סיגמה ועבור הסימבול אפסילון. זה לא מוגדר עבור איברים של סיגמה סטאר, כמו שקורה בדלטה גג של אוטומט סופי דטרמיניסטי וכדומה. האפסילון הזה איננו המילה הריקה, הוא לא המילה הריקה, הוא סימבול שאני הוספתי, הרחבתי את סיגמה באמצעותו, ושוב, אולי עדיף לקרוא לו אומגה או כל דבר אחר, אבל הטרמינולוגיה בספרות היא לקרוא לזה אפסילון. כן, זה לא נכון, כי האוטומט הזה הוא עם הסי אפסילון, ולכן על פי ההגדרות שכתובות שם על הלוח, על המילה הריקה אני מגדיר את, כאילו הערך של דלתא גג על קיו המילה הריקה, זה סגור אפסילון של הקיו הזה. אוקיי? אז זה לא נכון. אבל הדבר הזה איננו המילה הריקה, זה הסימבול אפסילון. פשוט יש כאן abuse of notation שהוא הרסני לדורות של סטודנטים, ולכן אני מדבר עליו שוב ושוב, אבל אני לא הולך לשנות אותו בהרצאה. עוד שאלות? כן. יש לי שני מצבים, אחד מקבל אחד לא, ומה? ומכל אחד יש מסע אפסילון לשני. אוקיי, ומכל אחד יש מסע אפסילון לשני. אני רוצה לך, אתה שואל אם יש כזה, אם אפשר לעשות לופ של מסעי אפסילון, האם אני מקבל את המילה הריקה? התשובה היא בוודאי. כי מספיק מסלול חישוב אחד שמסתיים כאילו, שבו אני מקבל את המילה. מסלולים שלא מסתיימים, לא מעניינים אותי. בכלל לא נכנסים לתוך ההגדרות הפורמליסטיות אם תקרא אותם. כלומר, אני לא יודע אם אתם שמתם לב, אבל עד עכשיו בקורס אני בכלל לא הגדרתי מסלול חישוב, ריצה של אוטומט, מתי ריצה מסיימת, מתי לא. לא עשיתי את זה. כל הטרמינולוגיה של פונקציה שאני משתמש בה מתחמקת מזה. אז מה שתיארת הוא אינטואיטיבית קיים, אבל הוא לא קיים בתוך ההגדרות שלי בכלל. אוקיי, כולם בסדר עם איחוד? בואו נעשה שרשור. שרשור יהיה אפילו יותר קל מאיחוד. רגע, אוקיי, מה השאלה? נכון, אני אמרתי שאני הולך לנפנף בידיים, אני רק מציג לכם את הבנייה. אני לא הולך לתת את ההוכחה. אני לא מוכיח שזה עובד, כי פשוט זה ייקח יותר מדי זמן. כמובן שאז נשאלת השאלה, האם אני רוצה לתת את ההוכחה הזאת בתור תרגיל בית? האם אני רוצה לתת את ההוכחה הזאת בתור שאלה במבחן? האם אני רוצה שהסטודנטים פשוט ישבו בבית ויכתבו את ההוכחה לעצמם כדי לראות שהם מבינים? אין לדעת. אבל זה, את צודקת, אני עזרתי אתכם בתחילת השיעור. אני הולך להתחיל לדלג על הוכחות, לקפוץ על פני דברים. א', כי אין לי זמן, ב', כי אני מניח שהסטודנטים יכולים להשלים את זה בראש, וג', כי למי יש כוח לכתוב את הדברים האלה? אלוהים אדירים. תקראו מאמרים, את המאמרים שמייסדים את התחום, גם הם לא מוכיחים את הכל, כי למי יש כוח לזה? אולי יש טעות בסיסית בכל התחום, כן? ואף אחד לא שם לב אליה מעולם, כי אף אחד לא הוכיח את זה. אוקיי. אז עכשיו הוכחה עבור שרשור, אז
נשתמש ב-A1, A2 כמו קודם. האלה שכתובים פה על הלוח, אני לא אכתוב את כל זה שוב. ועכשיו בואו נתחיל מהציור. כאן ציירתי את האוטומטים, ועכשיו אני רוצה לצייר אותם שוב. איך אני רוצה אבל לצייר אותם עכשיו? בדיוק. אם כאן הם נמצאים במקביל, עכשיו אני הולך לחבר אותם בטור. זה מה שאני צריך בשביל שרשור. אז יהיה לי כאן את A1, יהיה לי כאן את A2, ושוב, יש להם מצב התחלתי, זה Q0.1, כאן יש איזה Qf1, כאן יש Q0.2, כאן יש Qf2, ומה אני הולך לעשות עכשיו? אני צריך להוסיף מצבים, להוסיף חצי, מה לעשות בעצם? אז האינטואיציה היא כזאת. אנחנו, האוטומט הזה שבניתי עכשיו, מה הוא עושה? הוא קורא מילה, מתי שהוא מחליט שהספיק לו, נכנס למצב המקבל פה, ואז במקום לעצור ולסיים כאן, הוא מתחיל את ההרצה של A2. כלומר אינטואיטיבית, האוטומט שלי מנחש אי-דטרמיניסטית, מתי הוא סיים לקרוא את החלק הראשון של המילה ששייך ל-L1, והוא מתחיל לקרוא את החלק השני ששייך ל-L2. הרי מה זה אומר, בואו נכתוב את זה כאן למטה, מה זה אומר ש-W שייך ל-L1 שרשור L2? זה אומר ש-W שווה W1 שרשור W2. כאשר W1 שייך ל-L1, W2 שייך ל-L2. אז האוטומט שלי קורא, W מחליק מתשהו דטרמיניסטית, כאן הגעתי ל-W1 ששייכת ל-L1, עכשיו כאן זה תהיה נקודת הפיצול, ומעכשיו אני הולך את שאר המילה להריץ על האוטומט של L2. זה הכל. האינטואיציה הזאת היא ברורה. אין כאן שום דבר מתוחכם בעצם. זה אלגוריתמים מהסוג הכי בסיסי שאפשר לחשוב עליהם, רק שיש לנו כאן את הכוח של אי-דטרמיניזם. זה תרגיל נחמד לחשוב איך הייתם עושים את זה בלי דטרמיניזם. זה אפשרי, זה גם לא עד כדי כך נוראי, זה פשוט פחות פשוט מהדבר הזה, שכל מה שעשיתי בו היה להוסיף רק חץ אחד. אז בואו נכתוב שוב פעם את הפורמליזם. אז A במקרה הזה, מה תהיה קבוצת המצבים שלי? אותו דבר כמו קודם זה בוודאי לא נכון, כי קודם השתמשתי בשני מצבים נוספים שעכשיו אני לא צריך. אבל זה עדיין צריך להיות איחוד זר שכזה. ויש לי, המצב ההתחלתי שלי עכשיו הולך להיות Q0.1, המצב ההתחלתי של האוטומט הראשון. הדלטה שלי תכף נדבר עליה, והמצב הסופי שלי המקבל הולך להיות Qf2 בדיוק. עכשיו דלטה מאוד קל לכתוב הפעם, כן? אז ככה, לכל סיגמה ששייך לסיגמה איחוד הסימבול אפסילון ולכל Q ששונה מ-Qf1 כך ש-Q שייך ל-Q1 איחוד Q2, אני מגדיר שדלטה של Q וסיגמה, אני צריך ש-Q עדיין יהיה ב-Q1 כי אני רוצה שם להשתמש בדלטה 1 של Q וסיגמה. ולכל Q, אפילו כאן לא צריך שום הסתייגות, כל Q ששייך ל-Q2, אני מגדיר שדלטה של Q סיגמה פשוט שווה לדלטה 2 Q סיגמה. ובנוסף, דלטה של Q1F אפסילון, למה זה הולך להיות שווה? Q0.2. כלומר, בואו נעשה את הצ'קליסט שלנו, מה שקורה בתוך האוטומט A1 נתפס פה. מה שקורה בתוך האוטומט A2 נתפס פה, ומה שקורה על החץ הזה נתפס פה. זה הכל הבנייה. שאלות. טוב, אז עכשיו אנחנו צריכים להגיע לחלק אולי הכי טריקי פה. אני מקווה שאפשר כבר למחוק את החלק הזה של הלוח, אין לכם בעיה עם זה? בסדר.
אוקיי, כולם התאפסו, יש לכם עוד שאלות לפני שאני ממשיך? כן. זה שאלה טובה בתור התחלה. האם סגור קלייני לא נובע מיד מייחוד ושרשור? לא, אוקיי, תודה, אבל אני אענה. ראשית כל, מה כן נובע, וזו שאלה טובה, שאלה טובה מאוד, מה כן נובע מזה שהוכחנו סגירות לשרשור? נובע אוטומטית שחזקה היא פעולת סגור לכל מספר טבעי. כלומר, בואו נכתוב את זה אפילו. ראינו, לא ראינו, כן, אבל מסקנה, לכל n טבעי, אם L רגולרית, אז L בחזקת N רגולרית. את זה קל להוכיח באינדוקציה. כי אני יודע, L0 מכילה רק את אפסילון, ברור שזה רגולרי, ראינו את זה במפורש. L1 זה L היא רגולרית. ולכל שפה אחרת, כאילו, אני יודע ש-Ln שווה ל-L שרשור Ln-1, באינדוקציה כבר הוכחתי ש-Ln-1 רגולרית, שרשור של שתי שפות הוא רגולרי, ייי, הוכחנו שחזקה היא רגולרית. זה דומה לאופן שבו מכך שאיחוד היא תכונת סגור, אנחנו יכולים להרגיע לכך שכל איחוד של מספר סופי של שפות, ולא רק שתיים, זה גם כן רגולרי. אוקיי, אז באמת למה סגור קלייני לא מתקבל מזה? מה זה סגור קלייני? בואו נזכר. L star מוגדר להיות איחוד, כאשר n רץ מ-0 עד אינסוף של ln. אז יש לנו פה איחוד של שפות שכולן רגולריות, ואיחוד הוא תכונת סגור, שאתם מבינים כבר שאני משקר, מה השקר? התשובה היא שכאן האיחוד הוא אינסופי. ואנחנו ראינו כבר שאיחוד אינסופי הוא לאו דווקא תכונת סגור. במקרה הספציפי שלנו, בגלל שאני מאחד ספציפית שפות שהן חזקה של אותה השפה בדיוק, זה כן הולך להיות תכונת סגור. זה הקסם, בעצם העובדה שסגור קלייני היא תכונת סגור, זה אולי התוצאה הכי חשובה שאנחנו רואים היום, אבל זה לא קסם עד כדי כך מסובך אפילו. אבל זה קסם, כאן הייחוד הוא אינסופי, וזה מה שאומר שהכלים שראיתי עד עכשיו לא מספיקים לי, כי אין לי שום יכולת להוכיח שייחוד אינסופי של שפות רגולריות הוא בעצמו רגולרי. זה פשוט לא נכון באופן כללי. עניתי על השאלה? אז מה עושים אם ככה? אינטואיטיבית. בואו נצייר שוב פעם את הציור הנחמד שלנו, אני אולי אתחיל לכתוב הוכחה סגור קלייני. אז נשתמש, ניקח איזשהו אוטומט A, שהוא Q, סיגמה, Q0, דלטה ו-QF מצב מקבל יחיד. הפעם בלי כל האחד והשתיים שאני לא צריך אותם, ונבנה אוטומט חדש. אז זה אוטומט A שלי, ושוב, יש כאן לי את ה-Q0 פה, יש את ה-QF המקבל פה, מה אני הולך לעשות עכשיו? אז אינטואיציה, כן, מה אתה רוצה להגיד? אז האינטואיציה הכי בסיסית היא פשוט, הדבר הזה הוא מצב התחלתי, כן? אז האינטואיציה הכי פשוטה היא להוסיף מעבר אפסילון מהמצב המקבל היחיד שאין ממנו קשתות יוצאות עד עכשיו, אל Q0 פה. למה זה לא עובד? כן, מה עם המילה הריקה? כלומר, מה שהדבר הזה אומר הוא שכשאני מסיים לקרוא מילה שהייתה אמורה להתקבל, אני יכול להתחיל עוד הרצה של האוטומט כדי לקבל עוד מילה שאולי אמורה להתקבל וכן הלאה וכן הלאה. אבל צריך לזכור שגם המילה הריקה אמורה להתקבל אם היא לא הייתה בשפה קודם, כי L0 זה השפה שמכילה רק את המילה הריקה. אז זה גם... חוץ מזה, יש לי עוד בעיה אסתטית עם הבנייה הזאת, וזה שעד עכשיו הבניות שלי, אפשר היה, הן היו איטרטיביות, אפשר היה לשרשר אותן במובן זה שקיבלנו בתור קלט אוטומטיים עם מצב מקבל יחיד שאין ממנו קשתות יוצאות, והוצאנו קיפלת עוד אוטומטי, מצב מקבל יחיד שאין ממנו קשתות יוצאות. כאן זה כבר לא קורה, קלקלתי את הקטע של מצב מקבל יחיד בלי קשתות יוצאות.
אז אם אני רוצה אלגוריתם שאשכרה כאילו מקבל אוטומטים ובונה עם אוטומטים חדשים, כאן ההנחות שלי נדפקות והבנייה שלי תצטרך להיות שונה. אז אני רוצה להתטפל בשתי הבעיות המעצבנות האלה. הן קטנות וקטנוניות, אז הפתרון יהיה קטן וקטנוני. ראשית כל, אני רוצה מצב מקבל בלי קשתות יוצאות, אז אני אוסיף כזה בכוח. כאן אני אקרא לו QF star, אני שולל מהמצב הזה את מעמד המצב המקבל שלו, ואני אומר, שמע, מפה אתה יכול ללכת לפה עם מסע אפסילון. מה? חוץ מזה, אני רוצה גם לאפשר למילה הריקה להתקבל. אז אני מוסיף כאן מצב התחלתי חדש, אני אקרא לו Q0 star, שיכול, אם עשה אפסילון, ללכת לפה ולהתחיל חישובים רגילים, או שהוא יכול אוטומטית עם אפסילון ללכת לכאן. זה הכל. שאלה. אני לא יודע מה קורה בתוך האוטומט הזה, ייתכן שמ-Q0 אין מצבי, אין כאילו מעברי אפסילון שיוצאים ממנו, ואז המילה הריקה פשוט נתקעת ב-Q0, ואם Q0 לא מקבל, במקרה הזה הוא לא מקבל, אז בכלל אני לא אקבל אותה, כן. האוטומט A זה עבור השפה L, כן. לא, אני עכשיו מסביר איך אני בונה מהאוטומט A הזה, שזה הקופסה שמנהלת לי בהתחלה, את האוטומט, נקרא לו A star או whatever, שמקבל את L star. אוקיי? כן. נראה לי שכן, אבל אל תתפוס אותי, כי הדברים האלה הם קטנים וקטנוניים, כן? אפילו לא בטוח ב-100% שמה שכתבתי פה הוא נכון, אני תמיד בשלב הזה חש צורך להשוות מול מה שיש בשקפים. כן, אני צודק, אוקיי. כן, מה השאלה? לא, אני לא יכול להשתמש ב-QFS הקיים ולהעביר מפה איזשהו מסע אפסילון לכאן או משהו, כי אז זה אומר שאם אני באמצע חישוב סתם, שבמקרה חוזר ל-QFS, אז אוטומטית אני אוכל לקבל. תחשוב כאילו על חישובים, נניח שאין לך באוטומט הזה דרך להגיע למצב המקבל, השפה פה היא ריקה. אז אם אני עכשיו אוסיף מעבר מ-Q0 ישירות לכאן, אני אתחיל לקבל מילים, וקודם לא יכולתי לקבל מילים. אז זה הבעיה, כן. סגור קלייני הוא תמיד רגולרי, ואם אתה חושב שאמרתי משהו אחרת, אז זה חמור מאוד, למרבה המזל של הקלטות וידאו, ואתה תמצא את המקום שבו אני אמרתי את זה, או שאתה תתחרט על זה, על השמה ה... כל כך נבזית הזאת. אני אמרתי שסגור קלייני הוא לא תמיד רגולרי. אני? זה יהיה מאוד מביש אם אמרתי כזה דבר. טוב, אז בואו נכתוב פורמלית. נבנה אוטומט שאני קורא לו A star. מה קבוצת המצבים שלו? יש לי את המצבים של האוטומט המקורי ועוד. אז QF star, QF star, סיגמה, המצב ההתחלתי זה QF star. דלתא, תכף נדבר עליה, דלתא סטאר אני אקרא לה, והמצב המקבל היחיד זה QF סטאר, יופי. ובואו נתאר את פונקציית המעברים שלי כרגיל, אז... דלתא סטאר, כשהיא מקבלת את QF סטאר ועושה מעבר אפסילון, לאן היא יכולה לעבור? ל-QF ול-QF סטאר. זה החץ הזה והחץ... הזה. עכשיו, מה עוד אני צריך לעשות? כן. דלתא סטאר, כשהיא מקבלת את QF, המצב המקבל של האוטומט A המקורי, יכולה לעשות מסע אפסילון שמעביר אותה לאן? ל-QF0 ול-QF סטאר, שזה, כן, אם תשימו לב, בדיוק אותו הדבר כמו כאן. כלומר, שני החצים הללו זה כמו שני חצים הללו, מבחינת המקומות שאליהם הם הולכים. ולסיום, לכל סיגמה ששייך לסיגמה איחוד עם הסימבול אפסילון, ולכל Q ששייך ל-Q המקורי, כך ש-Q שונה מ-QF, אז אני מגדיר שדלתא סטאר של Q סיגמה, ש...
שווה לדלטה של Q סיגמה. ובכך אני תופס את מה שקורה בתוך האוטומט הזה. לא כל הבנייה. אוקיי, אז עכשיו אני מרוצה, יש לי אוטומט שיש לו מצב מקבל יחיד, בלי קשתות יוצאות, ואני יכול עכשיו לחזור על כמה פעמים שאני רוצה את שלוש הבניות שראיתי, כאילו נתחיל מקלטים מאוד פשוטים שיש להם אוטומטים כאלו, נפעיל את הבניות כמה פעמים שאני רוצה, אני עדיין אקבל אוטומט שיש לו מצב סופי יחיד וכדומה. אפשר לשרשר בניות. אוקיי. מה שנחמל בדבר הזה זה שמה שראינו פה היה מאוד אלגוריתמי. אנחנו רואים את האלגוריתם המדויק שבו בהינתן ייצוג של האוטומטים האי-דטרמיניסטיים, אני יכול לבנות ייצוג של האוטומטים החדשים, ושהאוברהד כאן הוא יחסית נמוך מאוד. עבור איחוד אני הוספתי שני מצבים, ולקחתי את החיבור של מספר המצבים של האוטומטים שקיבלתי כקלט. עבור שרשור אפילו לא הוספתי מצבים. זה עדיין סכום המצבים של A ו-B, של A1 ו-A2, אבל לא יותר מזה. ועבור איטרציה גם כן, כל מה שעשיתי היה להוסיף שני מצבים. אז ההגדלה של מספר המצבים היא מה שנקרא לינארית. אוקיי? בגודל של הקלטים שאני מתחיל מהם, זה אומר שאני יכול, גם עבור ביטויים מורכבים יחסית, לקבל אוטומטים שהגודל שלהם הוא סביר. לא יהיה כאן ניפוח אקספוננציאלי, גם אם אני מפעיל את הפעולות הללו שוב ושוב ושוב ושוב. זה לא שאני כל פעם מגדיל פי 2 את מספר המצבים, ולכן אחרי 10 הפעלות של הדברים האלה, יהיו לי 2 בחזקת 10, ואחרי 100 הפעלות אני אקבל 2 בחזקת 100. אני מקבל אוטומטים שהם אי-דטרמיניסטיים, אבל הגודל שלהם הוא סביר, נוח לעבוד איתם. ואז אפשר או להשתמש בהם כמות שהם, כי אנחנו יודעים לסמלץ אוטומטים אי-דטרמיניסטיים, או שאפשר לעשות להם הפיכה לאוטומט דטרמיניסטי על פי הבנייה של אוטומט החזקה, אבל בצורה מאופטמזת. למה אני מדבר על השיקולים הפרקטיים האלה? כי השיעור הבא הולך להיות סוף סוף משהו יחסית פרקטי. אז בואו נצא עכשיו להפסקה.